היום אנחנו הולכים לדבר על נושא מאוד מאוד מעניין, אני קורא לזה החצי והשלם שבי. הנושא הזה בעצם זה נושא שהוא מובא בדבר מלכות של השבוע. הרבי מדבר עליו בדבר מלכות של השבוע כחלק מ... רק רגע. אוקיי. אוקיי, הרבי מדבר עליו בדבר מלכות של השבוע כחלק מנקודה כללית שאנחנו יכולים ללמוד מפרשת השבוע. ובעזרת השם אנחנו נשתדל ללמוד את זה היום. טוב. בתור התחלה אני רוצה להקדים ולומר שזו השיחה האחרונה ששמענו מהרבי מלובביץ' לעת עתה. ואומר שבשיחה הזאת יש מסרים שהם מסרים חשובים מאוד עבור כל מי שמאמין בתורתו של הרבי ועבור כל מי שרואה ברבי כמלך המשיח. השיחה נאמרה בחפי אדר וחפזי נדר, שזה התאריך שבו הרבי הפסיק להגיד שיחות עד עצם היום הזה, חפזי אדר ראשון תפשינון ב'. השיחה הזאת נאמרה ממש יומיים לפני כן. הפרשה של השבוע זה ויקל פקודי, שזה שתי פרשות מחוברות, אבל לא תמיד הן מחוברות. ולא רק שלא תמיד הן מחוברות, אלא שרוב השנים הן לא מחוברות. ולכל אחת מהפרשות יש איזשהו מסר מאוד מאוד ספציפי, כמו שהרבי תמיד אומר, ששם של פרשה זה לא סתם שם, ופרשה היא לא סתם פרשה, אלא היא באה למסור לנו מסר עכשווי, תורה היא מלשון הוראה, תורה זה חוכמתו של הבורא, ולכן היא באה להגיד לנו איזשהו מסר שקשור ממש לכאן ועכשיו, של השנה שבה אנחנו נמצאים, של הזמן שבו אנחנו נמצאים, של היום שבו אנחנו נמצאים ממש עכשיו. בשנים שבהם פרשת ויקל פקודי מחוברות, כמו השנה שלנו, סימן שיש מסר מחובר, יש מסר מאוחד בין ויקל לפקודי. מה המסר המאוחד? כמדובר כמה פעמים שכששתי פרשיות מחוברות יחד, אין הפירוש בזה שחלק מסוים בפרשה שייך לויקל, וחלק מסוים לפקודי, ואפילו שפסוק מסוים שייך לאחת מפני עצמה, אלא כל פסוק ופסוק מתחילת פרשת ויקל עד לסיום פרשת פקודי, הוא פסוק בפרשת ויקל פקודי. כשהפרשות מחוברות, זה לא אומר שיש כאן שתי פרשות, אלא זה הופך ממש לפרשה אחת. זה הופך ממש לעניין אחד. פרשת השבוע, פרשת ויקל פקודי. בואו ננסה להבין קצת מה הפירוש ויקל ומה הפירוש פקודי, ומה זה אומר שכשהן מחוברות שתי הפרשות, מה זה אומר לנו. כלומר, בכדי לגלות בכל ענייני העולם שכל בריאתם היא אך ורק לשמש את קונם, שכן זוהי תכלית בריאתם של כל ענייני העולם, לא רק של כל האנשים בעולם, אלא גם של כל החפצים שבו, צריכים את שני העניינים דויקל פקודי. לכל הראש להקעיל ולקבץ את כל הנבראים הנמצאים באלמא דפרודא, רשות אחת, רשות הקדושה ויקל, ואחר כך העניין דפקודי, עניין המניין שמונים כל פרט ופרט בייחוד שתוכנו ועניינו, הדגשת המעלה והחשיבות שבכל פרט ופרט מהנמנים, והיינו לגלות בכל פרטי הנבראים, את המעלה והחשיבות הפרטית שלהם בשימוש את קונם. אוקיי. הרבי מסביר שיש את העניין של ויקל. ויקל זה לקחת את כל העניינים של העולם
ולהקהיל אותם, לאסוף אותם ולהבין שלכולם, לא רק לבני האדם, אלא לכל פרט בבריאה, יש מטרה אחת כללית ששייכת לכל דבר, לכל בני האדם, לא רק ליהודים ולא רק לגויים, לכולם ולכל החפצים לשולחן, לכיסא, למנורה. לכל דבר בבריאה יש מטרה, והמטרה הזאת משותפת לכולם. וזה מה? אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. אני נבראתי על מנת לשמש ולשרת את הקדוש ברוך הוא, לגלות את הקדוש ברוך הוא בתוך העולם. העולם הזה הוא נברא בדרך של פרודה, בדרך שבקבלה זה מובא כאלמא דפרודה. מה זה אומר אלמא דפרודה? זה אומר העולם של הפירוד. היצר הרע יש לו טריק מאוד חזק. מה הוא עושה? הוא כל הזמן דואג להפריד. הוא כל הזמן דואג לפלג. הוא כל הזמן דואג להדגיש את המפולג. כמו שהרבי אומר, תמיד, במקום לחלוק על השני, תחלוק איתו. תחפש איפה אתה יכול את המשותף, את המאחד. זה סימן שמדובר על דבר שבקדושה. לעומת זאת, דברים ששייכים לתחום של הסיטרה האחרה של הקליפה, תמיד, תמיד, תמיד הקליפה דואגת לפלג ולפרד. בגלל זה העולם הזה נקרא אלמא דפרודה. זה עולם שבו יש ריבוי של פרטים, מלא פירוד ומלא שנאה לכאורה, הפך מאהבה. זה עולם שנקרא אלמא דפרודה. אבל המטרה היא דווקא להקהיל ולכווץ, המטרה היא דווקא לגלות בכל פרטי הבריאה את המטרה הכללית של כולם, את המטרה המאחדת. אבל יש גם פקודי, זה ויקהל. מה זה פקודי? פקודי זה מלשון המילה נפקדות. יש פקיד ויש נפקד. מה ההבדל בין פקיד לנפקד? פקיד, הכוונה, נוכח. הוא פוקד את היישוב כך וכך. זאת אומרת שהוא נמצא ביישוב הזה והזה. הוא הפקיד במדינת כך וכך. מה זה אומר? שהוא נמצא במדינה הזאת והזאת. אבל מה אם אני אומר, החייל הזה נפקד. כן? הוא נפקד מלוז הזמנים. נפקדות לוז, יש כזה מושג. מה זה אומר? שהוא לא הגיע לזמנים של בצבא שקבעו לו. או נפקדות בכלל, זה נפקדות שהחייל לא הגיע לבסיס. אבל פקודי זה מראה דווקא על היפקדות, זאת אומרת נוכחות. ולכן המילה פקודי מייצגת את המקום האישי של כל אחד. המקום שבו לכל אחד ואחד יש תפקיד מיוחד משלו, שאף אחד אחר לא יכול למלות. אף אחד אחר לא יכול למלות את התפקיד שלך. זה מתחיל מחפצים. התפקיד של כוס זה לא התפקיד של שולחן. כי טכנית, אם אני אנסה לשפוך מים על שולחן כדי לשתות מהם, זה לא מתאים. ויש את ה... אז כל דבר יש לו את התפקיד המיוחד שלו. אז נכון שלכולם יש תפקיד אחד, שכולם נבראו לשמש את הבורא. אבל עדיין, כל אחד ואחד, במיוחד בני אדם, במיוחד יהודים, יש להם תפקיד מסוים משלהם. יש להם תפקיד ספציפי שאף אחד אחר לא יכול למלות. אם כך, אנחנו מסתכלים לרגע אחד ואנחנו מבינים שיש פה שתי עדשות. עדשה אחת מה היא אומרת ויקהל. אתה תמיד צריך להסתכל על המציאות בצורה כזאת שבה הכל נמצא תחת תפקיד אחד. אני הולך לבנק, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה שאני אשמש אותו.
אני עובד שישה ימים, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאני רמד, אני מברך שהכל נהיה מדברו, כי אני מבין שהכל זה הקדוש ברוך הוא. יש איזשהו משהו כללי שעוטף את הכל. אבל זה לא נעצר שם, יש גם פקודי. כשאני הולך לבנק ואני מבין שאני צריך לעבור, אני צריך למשוך את הכסף, אז יש את המטרה הספציפית הרוחנית שנמצאת בתוך הדבר הגשמי הספציפי הזה שאני עושה, שזה דבר מאוד מאוד ספציפי, וזו שליחות מאוד מאוד ספציפית שנוגעת לדבר עצמו. אוקיי. כיוון שכל נברא משמש את קונו באופן המיוחד לו, ויש מעלה וחשיבות מיוחדת בכל אחד מהם בפרטיות, זאת אומרת לכל אחד ואחד יש בפרטיות גם את המעלה שלו שאין לאף אחד אחר. אתה היחיד או את היחידה, והכי טוב שיכול להיות, אתה הכי טוב שיכול להיות בלעבור את מסלול החיים המדויק שלך. או את הכי טובה שיכולה להיות ולעבור את מסלול החיים המדויק שלך, שהקדוש ברוך הוא נותן לך. ולכן באמת שווה רגע להשקיע ולחשוב, איפה אני בשליחות שלי? האם אני עושה את השליחות שלי, או האם אני עובר ליד החיים במקום לעבור בחיים עצמם? אפשר לראות באגרות הקודש, שהרבי תמיד כותב לאנשים, אם אתה תמלא את השליחות שלך, אתה גם יהיה לך נוח, כי אתה תהיה במקום הטבעי לך, וגם יהיה לך חיים מאושרים, כי הקדוש ברוך הוא ישפיע לך ברכה, על מנת שתקיים את השליחות שלך. מה זה אומר? זה אומר שהקדוש ברוך הוא רוצה שתמלא את השליחות הספציפית שלך. נכון שיש גם שליחות כללית, לכל החפצים, לכל בני אדם, לכל הבריאה כולה, אבל יש גם פקודי, יש את הדבר ההוא שאתה יכול לעשות. מוסיף הרבי ואומר, זה שויקאל זה הקדמה והכנה לפקודי, זאת אומרת, זה שויקאל זה הקדמה והכנה לפקודי, זאת אומרת, ויקל זה העניין שאני מבין שיש שליחות כללית לכל הבריאה, ויש שליחות פרטית לכל נברא, אז ההבנה שקודם כל יש שליחות כללית לכל הבריאה, שהקדוש ברוך הוא רוצה שכל הנבראים כולם יבינו שהעולם נברא על מנת לשמש אותו, זה הקדמה והכנה על מנת שאני אבין שגם לי בתור נברא פרטי, יש שליחות מיוחדת שאף אחד אחר לא יכול לבצע במקומי. אבל אומר הרבי, הרי אין הפירוש בזה שויקל הוא תפל לפקודי, אלא ביחד עם זה, שהעניין דויקל מהווה הכנה לפקודי, והרי לכמה וכמה עניינים זוהי גם כן עבודה ושליחות בפני עצמה, ועבודה ושליחות עיקרית. מה זה בא לומר? הרבי אומר לנו שלא תטעו לחשוב שויקאל, בגלל שזה הכנה לפקודי, אז זה שתי דברים נפרדים, וויקאל זה משהו, זה תפל לפקודי. זאת אומרת, ההבנה שיש שליחות כללית בעולם זה משהו תפל, והעיקר שאני מבין שיש לי תפקיד מיוחד, וזה הכי חשוב. לא. שתי הדברים זה כמו שתי עדשות, שתי משקפיים. מה קרה? כן? זה שתי משקפיים, שתי עדשות. ולמה זה חשוב? כי אי אפשר להדשה ימין בלי הדשה שמאל. צריך את שתיהם. שתי העניינים הם דבר אחד. כן? הם דבר אחד לגמרי. ונקודת העניין, החילוק בין ויקל ופקודי הוא, שפקודי מודגשת בעיקר בענייני העבודה בענייני העולם מצידם, היינו מצד עניינו הפרטי של כל אחד ואחד מפרטי הנבראים, שמגלים בו את השייכות הפרטית שלו לאלוקות, ואיך שכל בריאתו היא בכדי לשמש את קונו באופן המיוחד לו. ואילו בויקל מודגש בעיקר שייכותם הכללית של כל הנבראים ביחד לאלוקות, שעניין זה מתגלה לא על ידי העבודה בפרטי הנבראים מצד עניינם וגדרה, אלא על ידי שמגלים בהם אמיתת המציאות. אוקיי. בוא נסביר מה הרגע קראנו.
מתי חשוב להבין את הויקל ומתי חשוב להבין את הפקודי? מתי חשוב להבין שיש מטרה כללית לכל הנבראים ומתי חשוב להבין את התפקיד הספציפי שלי? כשאני הולך ומתעסק עם העולם, כשאני הולך ומתעסק עם הבנק, עם הגן, עם הילדים, עם המשכנתא, עם כל שאר הדוגמאות, אז אני צריך לזכור שבכל פרט ופרט בבריאה, זה שצריך ללכת לבנק ולמשוך את הכסף ולשלם להוא ולשלם חשמל ולשלם מים, זה הכל חלק מ... לכל דבר ודבר יש עניין בפני עצמו. אי אפשר להגיד, יש מטרה כללית לכל הדברים, אז אני לא הולך לבנק, לא הולך לזה, אני לא עושה את הדברים. לא, לכל דבר ודבר יש בו עניין. אז כשאני מתעסק עם העולם, אני צריך להבין פקודי, אני צריך להיות נוכח בתוך העניין, בתוך הדבר, ולברר אותו, ולזכך אותו, ולהעלות אותו לקדושה. אז מתי אני מסתכל על העולם בתור ויקל? אני מסתכל על העולם בתור ויקל, מתי שאני לא מתעסק עם ענייני העולם. כשאני מתעסק עם עניינים של תפילה, של קדושה, אז אני צריך להבין שכל העולם מצד עצמו, הוא כל כולו אלוקות, הוא כל כולו הבורא. הוא כל כולו בא לשרת את המטרה הכללית של הגאולה, של לגלות את הבורא בעולם. כן? כאשר ויקל פקודי מחוברים, כמו בשנה הזאת, הרי זה מורה על הצורך בבית העבודות גם יחד. בכדי לגלות בכל הבריאה שכל עניינה הוא לשמש את קונה, כן? זאת אומרת, אנחנו צריכים בשביל לגלות בבריאה שהכל זה בשביל הבורא, אנחנו צריכים את שתי הקצוות האלה, אנחנו צריכים את האיזון בנדנדה הזאת. להבין שמצד אחד, הכל זה הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יש לו תוכנית, והכל נברא על מנת לשמש אותו באופן כללי. יחד עם זה, יש גם דברים פרטיים שאנחנו עושים ביום יום, שגם בהם יש מטרה פרטית וספציפית מאוד, וצריך את האיזון בין שתי השקפות האלו. כן? באותה שנה שהרבי אמר את השיחה, אז ויקל הייתה פרשה בפני עצמה. והרבי אומר, מה העניין באותה שנה שזה היה פרשה בפני עצמה? אז הוא אומר, בשביל לגלות את המציאות האמיתית של כל הנבראים, אז לפעמים צריך שבוע אחד שאתה מתבונן בנקודה של ויקל, ושבוע אחד שאתה מתבונן בנקודה של פקודי. צריך לפעמים את התנחתה הזאת ואת הפירוק של ההתבוננות הזאת, שאתה שבוע אחד מתבונן קודם כל, הכל זה רק הבורא, ואני נבראתי לשמש את קוני. ומצד שני, שבוע אחר כך אתה מתבונן בנקודה של פקודי. אבל יש שנים שבהם הקדוש ברוך הוא מבקש ממך לחבר את זה לפרשה אחת. לחבר את זה לעניין אחד. להבין שבשביל הנקודה עכשיו היא לא להתבונן בזה שהכל זה הבורא מצד אחד, ומצד שני לכל אחד יש את העבודה הפרטית. אלא דווקא למצוא את האיזון בין שתי הנקודות האלה. שזה העבודה של השנה שלנו. העבודה של השנה שלנו שבהם הפרשות האלה מחוברות, זה לנסות למצוא את האיזון בין ויקל לפקודי, בין ההבנה שמצד אחד הכל זה הבורא, אבל לא להיות איזה כדור פורח, בלי שום שליטה, כן? כמו בלון, הילדים שמשחררים את הבלון גז הזה, והוא עולה ועולה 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 ועולה. רגע, צריך גם לפעמים לרדת ולטרוע את עצמך בתוך הקרקע, כן? בחסידות אומרים שהאמונה היא מושרשת. מה זה אומר האמונה היא מושרשת? לאמונה היא אמנם עץ פורח ולכיוון השמיים והכל יפה. אבל האמת היא שגם לאמונה הפורחת הזאת יש שורשים
בתוך ההיגיון, בתוך התחושות, בתוך הרגשות, יש לה שורשים, היא נאחזת שם, היא אוחזת שם, היא תופסת שם. זה לא איזה משהו שהוא, כן, הנוצרים אומרים, האמונה היא עיוורת, כן? לפי היהדות זה ממש לא נכון, האמונה ההפך, היא פוקחת את העיניים, להביט בחופשיות, מבלי להסתנבר מה שקורץ לאותה שעה, יש דברים שקורצים בעולם, אבל בגלל שיש לך אמונה, אתה לא מתפתח אחריהם, כן? אז האמונה היא לגמרי לא עיוורת, אצל הנוצרים זה מאוד מגרה, יש את זה, יש את פה, יש את שם, אז אצלהם האמונה היא עיוורת, הם חייבים לסגור את העיניים, להתעקע בקיר, ולהגיד אין קיר. ביהדות זה ממש לא העניין, ביהדות אומרים לך אמונה לא עיוורת, אתה צריך לפקוח עיניים ולהסתכל. זה מובא בגמרא, אל תאמר אי אפשי, אל תאמר, אל תאמר, כן? סליחה רפה. אז בגמרא כתוב למשל, אל תאמר על משהו שהוא לא קשר, שהוא לא טעים. כי עובדתית זה לא נכון. תגיד, אי אפשר, אני מאמין באמונה שלמה, בבורא עולם, שהוא נתן לי הגדרות מה מקנה לי מידות טובות, הרי בשר הופך לחלק ממני. אז אני רוצה להכניס לעצמי רק חיות שהן עדינות, ואין להן טבע טורף. כן? אז אני רוצה להכניס לעצמי עדינות. ככה מסביר ספר החינוך. אז כשאני אוכל כשר, זה לא בגלל שזה יותר טעים מזה, זה ממש לא העניין. אני לא שקרן, אני לא עיוור. אבל מצד שני, אני לא מסתנבר, כי אני יודע טוב מאוד באמונה שלי, ואני מבין טוב מאוד מה אני עושה. אז האמונה זה איזשהו כוח מאוד חזק, מנוע, שדוחף את ההבנה שלנו ודוחף את התחושות שלנו ללכת בשביל הנכון ובכיוון הנכון. מעניין מאוד. אז העבודה של השנה שלנו, שבשנה שלנו הויקל והפקודי מחוברים, זה למצוא את האיזון הנכון בין המקום שבו אני מבין שהכל זה הקדוש ברוך הוא באמונה שלמה ופשוטה. ומה שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם, זה הכל תוכנית מדויקת ומפורטת. מה שנקרא, צריך סטיקר כזה, הכל בול. ככה. אבל מה? מצד שני, יש פקודי, יש את התפקיד של האדם. והאדם לא יכול להגיד, טוב, הכל זה הקדוש ברוך הוא, אז אם הכל זה הקדוש ברוך הוא והקדוש ברוך הוא דואג להכל, אני לא הולך לעבודה, אני לא הולך לקחת את הילדים מחר לגן, שהקדוש ברוך הוא ייקח אותם לגן. זה לא התנהגות שהיא פקודי. נכון שהכל זה תחת רשות אחת, אבל צריך למצוא את האיזון של הפקודי. להבין שבכל עניין ועניין שאתה פוגש ביום יום, וכל פרט בבריאה, יש לו גם את המטרה הספציפית הרוחנית שלו. כן? עכשיו אנחנו קצת מתחילים לנתח את זה לכיוון מאוד יפה, ואני ממליץ להיות איתנו. רגע, אני קצת אתרחק. כן. טוב. אוקיי. ביור העניין. התחלת העבודה דוויקל, בכל פרטי הנבראים, הקלת כל בני ישראל למציאות אחת ויחידה, על ידי שמגלים בכל בני ישראל שהם חלקים מן העצם די למעלה, שהרי כל יהודי הוא חלק אלוקה ממעל ממש, ואיינו כי הוא מצוות ואהבת לרעך כמוך, שזהו כלל גדול בכל התורה כולה. אומר הרבי, איך אנחנו פועלים עניין של ויקאל? איך אנחנו, עזוב, דוגרי, איך אנחנו מכניסים בתוכנו את הנקודה של ויקאל? לפני שאני מתחיל לדבר על זה שלכל נברא ונברא יש את התפקיד שלו, איך אני בכלל מצליח להבין, אני כל כך טרוד ביום יום, אני רץ אחרי האוטובוס ואני רוצה להספיק את קו 8 ואני רוצה ללכת לשם, אני צריך לשלם משכנתה, אני צריך לפה ואני צריך לזה, אני צריך... יש כל כך הרבה משימות ביום יום, מה נקודה, איזושהי מצווה שאני יכול לתפוס והיא תעזור לי לקיים את הויקאל הזה. אומר הרבי, עצם שאתה תופס במקצתו, אתה תופס בכולו. מה זה אומר? יש פה ספר, כן? אני תופס בחלק מהספר. אבל ברגע שאני תופס בחלק מהספר,
ואני שואל אתכם, במה אני תופס? אתם מיד תענו לי בספר. אבל אני תופס בכל הספר? לא, אני לא צריך לתפוס בכל הספר. עצם שאתה תופס במקצתו, אתה תופס בכולו. זה נקרא שאתה תופס בכל העצם. כשאני תופס בשולחן, אני תופס את כל השולחן? לא. אבל עדיין אם אני אשאל מישהו, תגיד מה אני עושה? הוא יגיד, אתה תופס את השולחן. אני אוכל אפילו למשוך את השולחן לאן שאני רוצה, אפילו שאני לא תופס את כל השולחן. כן, בגמרא יש על זה המון דיונים. שתיים אוחזין בתלית, שתי אנשים שמצאו איזושהי מציאה ושתיהם החזיקו אותה משני קצוות, אז אנחנו נכנסים פה לדילמה, כי לא צריך לתפוס את כל החפץ בשביל שיקרה שאתה תופס בו. מספיק שאתה תופס בחלק קטן, בשביל שזה יקרה שאתה תופס בכל העצם. איך זה קשור אלינו? איך זה קשור למציאות שלנו? הגוף הוא תופסן של אלוקות. הוא תופס בתוכו חלק אלוקה ממעל ממש. הוא תופס בעצמו חלק מהבורא. ומה אמרנו? חלק שאתה תופס במקצתו, אתה תופס בכולו. נמצא שכל יהודי תופס בתוכו את הקדוש ברוך הוא ממש. תופס בתוכו את הקדוש ברוך הוא ממש. אז אם ככה, כמו שמסביר האדמו"ר הזקן בפרק ל"ב בתניא, כולנו נשמה אחת, נשמה אחת כללית, ורק הגופים מחולקים. כן? האדמו"ר הזקן בספר התניא, בפרק ל"ב, בלב של התניא מסביר, שאיך מגיעים לאהבת ישראל אמיתית, קודם כל מבינים שתי דברים. השלב הראשון הוא, אתה לא יודע מי עומד מולך. והנפש והרוח מי יודע גדולתן ומעלתן בשורשן ומקורן באלוקים חיים. אתה לא יודע מי עומד מולך, מה המלחמות שהוא עבר בחיים, מה המעלה הרוחנית שלו, מה הנשמה שיש בתוך, אתה לא יודע. אתה לא יודע מי עומד מולך. למה? כי לצערנו אנחנו רואים רק את הקליפה החיצונית של האדם. אוקיי, אבל הכלל השני על מנת להגיע לקיום מצוות ואהבת לרעך כמוך, הוא ההבנה שכולן מתאימות ואב אחד לכולנה, ולכן נקראו כל ישראל אחים ממש מצד שורש נפשם בהשם אחד, רק שהגופים מחולקים. רק הגופים מחולקים. באמת מה? באמת כולנו נשמה אחת, כולנו עצם אחד, כולנו תופסים בעצם אחד, אז כשיהודי מתבונן בזה, כן? אז מיד הוא תופס את העניין של ויקהל, בצורה הכי פשוטה, כן? זה לא חוכמה להגיד, השולחן הזה זה הבורא, התפילין האלה זה הבורא, הכוכבים בשמיים זה הבורא. בוא נראה אותך עומד מול השכן שלך, ואומר, השכן שלי זה הבורא. ואהבת לרעך כמוך, כי עצם שאתה תופס במקצתו, אתה תופס בכולו, אז ממילא, אז דבר ראשון, הדרך לאיזון, הדרך להבנה שהכל זה הבורא, מתחילה מהבני אדם שסביבנו. ככה אומר הרבי מלובביץ'. על ידי שאתה מסתכל על האדם שמולך, ואתה לא מסתכל על הקליפה החיצונית שלו, אתה לא מסתכל על הגוף שלו, אתה מסתכל לתוך העיניים שלו, אתה מחייך ואתה מבין שהוא חלק ממך ואתה חלק ממנו ושתיכם חלק מהבורא. זה נקודה חבדית לחלוטין שהיא פשוט, אתם מכירים את הסמיילי הזה בוואטסאפ? המוח מתפוצץ, אין, זה משהו שצריך מצד העניין לצאת לרחוב ולצוק אותו. אבל אין מה לעשות. טוב, אז מה? אז כולנו חלק מנשמה אחת, כן? כולנו חלק מהבורא, וזה הרבי מלובביץ' שאומר, קודם כל, אתה רוצה להיכנס לאיזון של ויקהל פקודי, דבר ראשון תכניס את עצמך לתדר של אהבת ישראל, של ואהבת לרעך כמוך, שזה כלל גדול בתורה כולה. ממשיך הרבי ואומר, וכפי שזה מודגש במיוחד במה שכתב אדמו"ר הזקן בסידורו,
שנכון לומר קודם התפילה, הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של ואהב דרך כמוך. מה זה אומר קודם התפילה, אומר הרבי? קודם בקשת צרכי עצמו בתור פרט פקודי. לפני שאתה מתחיל לדבר על העבודה הפרטית שלך בעולם. הרי מה זה תפילה? תפילה שבן אדם מבקש צורכי עצמו, הוא מבקש את, ה, את, ה, את, את, את המשאבים שהוא צריך עבור השליחות שלו, כן? במאמר מוסגר, סתם. הרי שיהודי מתפלל, הוא לא אומר לקדוש ברוך הוא, הזכרנו את השבוע שעבר, כן? אתמול לא היית לא בסדר, כמו שהנוצרים, השם ישמו והאסלאם אומרים. אתמול היית לא בסדר, לא נתת לי פרנסה, לא נתת לי זה, לא נתת לי זיווג. אם תהיה, תצטיין, תהיה יותר טוב, ככה אומרים לקדוש ברוך הוא, תן לי פרנסה, תן לי בריאות, תן לי... לא. הברכה כבר קיימת, הקדוש ברוך הוא משפיע את הברכה לעולם. רק מה אתה עושה בתפילה? אתה מושך את הברכה לעולם. ואיך אתה מצליח למשוך את השפע? כן? שמשה רבינו, והתחנן אל השם בעית ההיא למור, שמשה רבינו התחנן אל השם, והקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך על תוסף דבר דבר, אל תמשיך להתפלל אליי. למה? משה רצה להיכנס לארץ ישראל, למה הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תמשיך להתפלל? כי הוא ידע שהתפילה הזאת הספציפית של משה כן תענה. לפני זה משה התפלל כמה תפילות, הוא אמר בזכות האבות, בזכות ככה, בזכות זה, בזכות עם ישראל, בזכות מה שעשיתי, וזה תפילות של הקדוש ברוך הוא לא קיבל. אבל הפעם הקדוש ברוך הוא ידע שאת התפילה הזאת הוא כן יקבל, ולכן הוא ביקש ממשה לא להוסיף להתפלל. למה? מה היה מיוחד בתפילה ההיא של משה? בתפילה ההיא של משה, משה לא ביקש עבור עצמו, ולא ביקש עבור עם ישראל, ולא ביקש עבור שום דבר. הוא פשוט עורר את הרצון של הקדוש ברוך הוא לגאולה, רצון שכבר קיים, והוא התחיל למשוך אותו לתוך המציאות. הוא אמר לקדוש ברוך הוא בלי שום סיבה, פשוט בגלל מי שאתה, אתה רוצה לגאול את עם ישראל, אז בגלל מי שאתה, תענה לתפילה שלי. ופה הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך אל תוסף דבר דבר. אל תמשיך להתפלל את התפילה הזאת, כי התפילה הזאת תתקבל, ואני לא רוצה שתיכנס לארץ ישראל. כן? לא ניכנס עכשיו לפרדוקס הזה. חיצוניות הרצון, פנימיות הרצון, זה נושאים שאפשר לדבר עליהם בהזדמנות אחרת. אבל, הנקודה העיקרית. נכון לומר קודם התפילה, לפני שאתה נכנס לפקודי, לפני שאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, לא צרכים גשמיים, סתם צרכים גשמיים. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, בוא תעזור לי לקיים את השליחות שלי שאתה שלחת אותי. בגלל מי שאתה, שאתה רוצה גאולה. וזאת תפילה שתמיד מתקבלת, ככה מובטח. מובטח שמי שבוטח בקדוש ברוך הוא, וכל דבר שהוא מבקש, זה עבור הקדוש ברוך הוא עצמו, כמו שאנחנו אומרים ביום כיפור, לא למעננו אלא למענך, למענך אלוקינו עשה ולא לנו, אז זה תפילה שמובטח שהיא מתקבלת. אז מה הנקודה? הנקודה היא שעוד לפני התפילה, לפני בקשת צורכי עצמו, היהודי צריך להגיד, ואהבת לרעך כמוך. נכון לומר קודם התפילה, אני מקבל, הוא קודם כל צריך להבין ויקהל. את העניין של ההתאחדות, את העניין של האחדות. זה הבייסיק להכל. הרי הוא מתאחד עם יהודי נוסף בקיום מצוות ואהבת רעך כמוך, ודווקא בדיבור, נכון לומר, ועד הרבה, זה נעשה היסוד לכל המשך העניינים הפרטיים הבאים לאחרי זה, אחרי ממה טוב הוא עליך יעקב, דועליך עקי על השבטים כפי שהם מחולקים זה מזה, קודי. בוא נסביר מה קרה. זה מזכיר לי סיפור שפעם הרב פרידמן, מנחלת הרחבד, נחלה, קריית מלאכי, סיפר שהוא היה שם אי שם במנהטן, לפני 20 שנה הוא היה בברונקס. ברונקס זה סוף מנהטן, הוא עמד שם באחת השדרות הפחות פופולריות במנהטן, עמד וחיפש יהודים להניח להם תפילים. עומד שעה, שעתיים, אף אחד לא מגיע. בסוף הוא פוגש איזה מישהו שנראה לו ככה עם פרצוף יהודי, ניגש אליו, אומר לו, סליחה, אתה יהודי? אז אומר לו, לא סתם יהודי, אני ישראלי? מה קורה אחי, מה נשמע, איזה כיף, בוא שם, תתתי, בבבא. רוצה אולי להניח תפילית? לא, לא תודה. טוב, ממשיך לדבר איתו, מאיפה אתה, מה איתך?
נושא אולי, תשמע, אולי אם אתה רוצה, אני יכול לשים לך מזוזות בדירה שלך, לא, לא תודה, אל תדבר איתי על דת. אני מקיבוץ כך וכך, בקיבוץ שלי אני התחנכתי שאין אלוקי, אל תדבר איתי על דת. טוב, ממשיך לדבר איתו, אומר לו, אולי אתה רוצה עוד בספר תורה, נסה אתו, לעלות את היהודי, לזכך אותו, לעזור לו, בעניינים מוכנים, שום דבר, הבחור לא מוכן. ובסוף, הוא אומר לו, תראה, אני רוצה להגיד לך משהו לפני שאתה הולך. אני עומד פה שעות, מנסה לזכות יהודים במצוות, זה שליחות שהרבי מלובביץ' שלח אותי, ולא מצליח, רק אתה הגעת, וזה לא הגיוני שתעזוב בלי לעשות שום דבר. עכשיו תראה, יש עשר מבצעים שהרבי מלובביץ' ביקש לפעול אצל יהודים. נשאר רק האחרון. האחרון זה אהבת ישראל. אני יכול לקבל ממך אולי חיבוק? אני יכול לתת לך חיבוק? וככה נעשה מצווה אהבת ישראל. אמר לו, תראה, וזה אולי הספיק להשלים את המשפט, הוא קפץ עליו, חיבק אותו מאוד חזק, 20 שניות, בהתחלה הבן אדם היה כולו קשה כזה, עם שרירים קשים, אבל פתאום הוא התרכך ונשבר והתחיל לבכות. ואז הוא אמר לו, אתה שכחת שאני גדלתי בקיבוץ, ובקיבוץ לא היה לי אבא ואמא, אף אחד לא חיבק אותי, ואף אחד גם לא אמר לי שהוא אוהב אותי. והיות וזה אותו מקום שאמרו לי שאין אלוקים ובגלל זה אני לא רוצה להניח תפילין, אז אני אניח תפילין ויעשה כל מה שאתה רוצה. כי אף פעם לא אמרו לי שאוהבים אותי. וזה מה שהאדמו"ר הזה כן אומר בתניא בפרק ל"ב, וכו להי ואולי לא הפסיד שכר מצוות אהבת רעים. זאת אומרת שבכל מקרה ובכל מצב הכי חשוב, גם אם אל תשכח את מצוות שכר מצוות אהבת רעים. אתה מחויב לאהוב כל אדם. כל בן אדם שאתה פוגש ברחוב, אתה מחויב לאהוב אותו. אתה מחויב לחשוב על הדברים טובים, לדון אותו לקו זכות. קודם כל לא לדון אותו בכלל. לא דנים אדם עד שבאים למקומו. וגם שבאים למקומו, דנים לקו זכות. אז קודם כל צריך לעבור את כל העניינים האלה בכלל. לחשוב מחשבות טובות על כל יהודי שפוגשים ברחוב. כי הוא חלק ממך, ואתה חלק ממנו, ושתיכם חלק מהקדוש ברוך הוא. אז זה הנחת בסיס להכל, לפני בכלל שנתחילים. אז קודם כל צריך להבין שהקדוש ברוך הוא לא שריה באתר פגים, ככה כתוב בזוהר. הקדוש ברוך הוא לא נמצא במקום שבור. הוא רוצה אחדות, הוא רוצה אהבת ישראל, הוא רוצה שלמות. נו, אוקיי. וזה, אחרי שאנחנו אומרים, ואהבת לרעך כמוך, אז אפשר להגיד מה טוב הוא אוהליך יעקב. מה זה אוהליך יעקב? בלעם ובלק, כשהם בירחו את הברכות האלה, יותר נכון זה היה בלעם, בלק היה אי שם, אבל בלעם, כשהוא בירח את העם ישראל במה טוב הוא אוהליך יעקב, למה? כי הוא ראה שאף אחד לא מציץ לשני. מטעמי צניות, יש פתח של אוהל, הוא אף פעם לא מול פתח של אוהל אחר, או מול פתח של חלון אחר. עם ישראל תמיד הצטדרו בצורה כזאת, שאף אחד לא, מה שנקרא, לא מעניין אותו העניינים של השני. לכל אחד ואחד יש את הפקודי שלו, יש את העניין שלו, יש את התפקיד שלו. ובמובנים מסוימים, זה גם לא עניינך. תתעסק בשליחות הפרטית שלך בעולם. מה כן עניינך? לעזור ליהודי אחר, לאהוב יהודי אחר, להגדיל יהודי אחר, וכן הלאה. אוקיי. וכן, ומזה מובן והוא העיקר, תוכן ההודעה שבזה, בחיי היום יום, שלכל הראש עליו להתאחד עם רעך, ויקאל, היינו שהוא פועל ומתעסק עם הזולת, החל מהיהודים שבסביבתו, ואחר כך גם עם היהודים שנמצאים בסביבה הרחוקה, ועד לכל בני ישראל בכל קצווי תבל, כן? בסוף זה ההתאחדות הזאת עם כולם, זה משהו שהוא הולך ומשפיע, הולך ומשפיע, אהבה זה דבר מדבק, אי אפשר למנוע אהבה, כן?
אז קודם כל מתחיל מהשכן שלך, מהסביבה שלך, שאתה חושב עליהם רק טוב, ואתה רוצה בטובתם, ואתה עוזר להם, ואתה מחייך. הייתי צריך כל השיעור הזה, תפסיקו להיות ממורמרים. תתחילו לאהוב, לאהוב. וכמובן בפשטות מדברי האדמו"ר הזקן האמורים, ומסתבר לומר, שמכיוון שהוא נוקד את הלשון הפסוק, ואהב דרכך כבוך, מבלי לפרש מהו הגדר דרכך, הרי זה כולל את כל בני ישראל, שהם כולם נכללים בפירוש הפשוט בפסוק. היינו, שקבלת המצוות הסדר ואהבת רעך כמוך, צריכה להיות בנוגע לכל אחד ואחד מישראל ממש, גם היהודי הנמצא בקצווי תבל. כן, זה כפשוט שהרבי אומר את זה, שהרבי אומר את זה, הרבי באמת אוהב כל יהודי, אפילו יהודי שנמצא רחוק, והרבי הוכיח את זה. כן? אין מבחינת השלוחים שהרבי שולח והכל, אבל אנחנו גם צריכים לשאוף לזה. צריכים לשאוף לעבודה הזאת של אהבת ישראל, לעבודה הזאת שאנחנו אוהבים כל אחד ואחד, גם אם הוא לא נמצא מולנו, גם אם לא ראינו אותו בחיים, אנחנו צריכים להתעורר באהבה אליו, כי הוא חלק מהנשמה הכללית של כולנו, הוא חלק מכולנו. הוא חלק מהבורא. כן? החילוק בזה הוא רק באופן פעולתו. במובן בפשטות שאופן הפעולה עם היהודים שבסביבתו היא שונה מאופן הפעולה עם היהודים הנמצאים ברחוק מקום ממנו. אבל בנוגע לנקודת העניין, הרי היא שווה בכל בני ישראל ממש, כיוון שהם כולם חלקים מן העצם, חלק אלוקם ממעל ממש. אז נכון, שבנוגע לאופן הפעולה הטכני, מי שנמצא מסביבך זה יבוא יותר לידי ביטוי, וטוב שכך, אבל באופן כללי, אהבה צריכה להיות לכולם. גם ליהודים שנמצאים בקצווי תבל, בצ'יאפס. וממילא מובן שההוראה המפורשת ויקאל היא לכל הראש, שכשיהודי אחד פוגש את חברו, או שמסתכל סביבו, ורואה יהודי נוסף עומד לידו, הרי הוא מתאחד איתו למציאות אחת ממש. הרבי הרייץ מביא בהתחלה קליקותי דיבורים, שאיך אומרים שלום לבן אדם ברחוב. דבר מדהים. והוא אומר שלצערנו היום יש רוח, יש קרירות שנושבת ברחוב בין יהודי ליהודי. אמרנו אלמא דפרודה, העולם של הפירוד. השטן, מה שהוא רוצה זה רק, הוא מפחד שנתאחד. יש כזה סטיקר. השטן מפחד שאנחנו נתאחד. צריך להפסיק לפחד מאחדות, צריך להפסיק לפחד מאהבה. כשאתה מסתכל לשני בעיניים, ככה רבי הרייץ אומר, לפעמים, השלום הלחם של היום, הוא לפעמים לך לשלום. זאת אומרת, אתה אומר לבן אדם שלום, אבל אתה מתכוון, ביי. והרבי הרייץ אומר, שלום אמיתי, כשאתה אומר לבן אדם שלום ברחוב, זה אמור לקחת לפחות 20 רגעים, זאת אומרת 20 שניות לפחות. זה צריך להיות לחיצת יד אמיתית, אם לא לחיצת יד, אז לפחות, הרבי הרייץ אומר, הסתכלות בעיניים, יש מושג שנקרא עיניים מחייכות, היום עם המסכות בכלל. לפחות שהעיניים יחייכו, אפשר לראות מהעיניים שהעיניים מחייכות. לחייך עם העיניים, להסתכל לדוח העיניים, וזה הופך את הבן אדם שנמצא מולך למציאות אחת איתך. כי זה גם ככה, גם ככה אתם אחד. אז פשוט עכשיו זה מתעורר. בהבטה אחת, לא צריך לדבר, הרי ארץ אומר, לא צריך מילים, ולא צריך שום דבר. צריך, כשאתה אומר שלום, אתה מסתכל בעיניים של היהודי שנמצא מולך, עם חיוך, ואתה מתאחד איתו למציאות אחת. זה מה שהרבי אומר. וזוהי קיום מצוות ואהבת לרעך כמוך, כיוון שהוא מכיר ומרגיש, הרבי מלובביץ' לא אומר סתם מילים, מכיר ומרגיש, ועד להכרה והרגשה בפנימיות נפשו, ששניהם הם מציאות אחת ממש, חלק אלוקה ממעל ממש. צריך לעשות הפגנה, של ואהבת רעך כמוך, אבל בקטע פסיכי, באמת, מישהו צריך להרים את הכפפה.
אוקיי. וזהו החידוש בקביעות שנה זו שפרשת ויקל נקראת בפני עצמה, שכאשר שואלים יהודי, מהי העבודה אתה בשבוע פרשת ויקל? הרי הוא עונה מיד שלכל הראש ותכף הוא מיד עליו להתאחד עם עוד יהודי העומד לידו, ועד לתכלית שלמות ההתאחדות שמתגלה בהם היותם שניהם חלק אלוקם ממעל ממש, כיוון שכעת צריכה להיות העבודה דויקל שהיא כפי שהיא בפני עצמה, ואין צורך להמתין לעניין דפקודי שהוא בשבוע בפני עצמו פרשבת בפני עצמה. זאת אומרת, יהודי קודם כל צריך להבין את העבודה של ויקל. בשנה שלנו, היות וזה עניין אחד, אז תכף אנחנו נראה מה העניין השני, שאנחנו צריכים לאחד אותם ביחד, אבל כרגע, קודם כל בוא נבין מה זה ויקל. ויקל זה העניין של לאהוב כל יהודי. לאהוב כל יהודי עד שאתה מתהקל איתו, עד שאתה הופך איתו למציאות רוחנית אחת. זה מתחיל מהאישה, מהילדים, מהשכן, מהסביבה. לא צריך לחכות עד ש... הכל בבת אחת, כי ויקל זה עבודה שהיא צריכה להגיע מלמעלה למטה, כמו שאני מסביר בהתחלת השיחה. זה צריך להיות בבת אחת. אני אוהב את כולם, ואני מעכשיו מתחיל לחייך לכולם, אבל באמת, ולחשוב איך אפשר לתקן, ואיך אפשר לעזור לזולת, ואיך אפשר לחשוב טוב על הזולת. צריך להתחיל את העבודה של ויקל. כן? מה השעה? בוא נראה. אוקיי. שעה לנו 10 דקות, ואנחנו מגיעים לחצי שיחה, ובעזרת השם אנחנו ממשיכים אותה יום רביעי בשעה 3. ובזה יש להוסיף ולהעיר שאף שהנהגתו ויחסו עם רעך הוא כמוך ממש, הרי ישנו וצריך להיות חילוק בין עבודתו עם עצמו ועבודתו עם זולתו. שעבודתו עם עצמו כוללת את שני הקווים דסור מרע ועשה טוב, ואילו בנוגע לעבודתו עם זולתו, הרי עיקר העבודה היא דווקא באופן ועשה טוב באופן חיובי. אתם זוכרים בהתחלה שהרבי אמר שויקל זה העבודה החיצונית של האדם, שהאדם עובד עם העולם, אז הוא צריך ויקל, וכשהוא עובד עם עצמו זה פקודי? אז הנה עכשיו הרבי מוריד את זה לענייננו. הרבי אומר, ויקל זה העבודה החיצונית. כשאתה מגיע ליהודי אחר, אתה קודם כל צריך להתאחד איתו ולהתנהג באהבת ישראל. כשאתה מגיע לעניין העולם, אתה צריך לזכור את הנקודה של ויקל, שהכל זה מציאות אחת שבאה לשמש את קונה, הכל זה חלק מן העצם, הכל זה חלק מהקדוש ברוך הוא. הכל בול. אבל מה קורה עם הפקודי? פקודי זה עבודה שלי עם עצמי. היצר הרע, יש לו טריק מיוחד, הוא יודע להפוך את הדברים. כן? ואיפה אנחנו רואים את זה? אנחנו רואים את זה במשנה בפרקי אבות, שכתוב אם אין אני למי לי וכשאני לעצמי מה אני. אז מה היצר הרע אומר? היצר הרע אומר אין בעיה. כשמגיע העבודה של פקודי שצריך אותך בשביל השליחות שנשלחת לעולם הספציפית שלך, שאף אחד אחר לא יכול לעשות אותה במקומך, מה היצר הרע אומר לך? עזוב, מי אתה? מה אתה שאתה תעשה עכשיו שליחות שהקדוש ברוך הוא רוצה? לך תתפוס מלאכים. מה אתמול עשית ככה, עכשיו אתה חש צדיק? מי אתה? הוא מבטל אותך, הוא שובר אותך, הוא מנסה להופף אותך לויקל, הוא מנסה להפוך אותך למשהו כזה, שאתה, הוא מנסה להוציא ממך את התפקיד הספציפי שלך, את הפקודי. זה טריק של היצר. והפוך, כן? אז הוא אומר לך מי אתה? אבל כשצריך אותך בפקודי, אז הוא אומר לך עזב, מי אתה, מה אתה? אבל הפוך, שפתאום יש משהו ש... איך אומרים? שדווקא צריך את הנקודה של וכשאני לעצמי מה אני, את הביטול, את הענבה, כשמגיע יהודי אחר והוא צריך את העזרה שלך, פה אומר לך, וואו, שכחת? יש לך תפקיד מיוחד שאף אחד אחר לא יכול לעשות. מה זה? הוא בדרך כלל ייתן לך ללכת לבנק, זה דברים שהם גשמיים מאוד, דברים שהם חיצוניים מאוד. הוא ינסה לבלבל אותך במשימות. והעניין הוא למצוא את האיזון. בשנה שלנו שויקל פקודי זה פרשות מחוברות, אנחנו צריכים למצוא את האיזון, ואסור לנו להתבלבל מהיצר הרע. ולדעת להפעיל את המוח ולחשוב, מתי באמת אני צריך את התפקיד שלי, ולזכור שיש לי תפקיד מיוחד, ומתי העניין הוא עכשיו ויקל.
מתי העניין עכשיו הוא אהבת ישראל? כן? עיקר העבודה היא באופן דבעשה טוב, באופן חיובי. צריך לחשוב חיובי על השני. ואפילו כשצריכים לפעמים לומר לזולת עניין של מוסר, כן, יש אנשים שאומרים, הוכח תוכח את עמיתך, מה עם זה, זרקת את זה לפח? לא, אבל. הרבי אומר, גם עכשיו הרבי הולך להגיד את זה, שקודם כל, אל תדין אדם עד שתגיע למקומו. אין לך שום זכות לבוא ולהעיר לו. בכלל יש איסור מוחלט להוכיח בן אדם שלא יקבל את התוכחה. איסור מוחלט. כי אז זה מביא אותו יותר לידי חטאים. אז התוכחה שלך עושה ההפך. אז מישהו שהוא בכלל לא יקבל את התוכחה שלך, אין לך רשות להוכיח אותו. בוא נתחיל מזה. דבר שני, אל תדין אדם עד שתגיע למקומו, כי מקומו גורם לו לחטוא. גם אחרי שהגעת למקומו, תדין את חברך, אבל לקו זכות, נכון? לעולם ידון אדם אחר לקו זכות, סבבה. אחרי שדנת אותו לקו זכות, אתה מבין? רק אז יש לך רשות, זה לא להוכיח, זה כבר לא תוכחה, זה תוכחה שהיא הרבה יותר עדינה, הרבה יותר מרוככת, הרבה יותר מגיעה ממקום של אהבה, הרבה יותר מגיעה ממקום פנימי, זו תוכחה אמיתית. אז בוא נראה, ואפילו כשצריכים לפעמים לומר לזולת עניין של מוסר, סור מרע, הרי לכל הראש עניין זה הוא אך ורק ביחידי סגולה, שימו לב, זה גם בתניה מוסבר שזה עמיתך, אם שאיתך בתורה, יש לזה תנאים מאוד ספציפיים. זה לא כל כך פשוט להגיד מוסר ותוכחה לבן אדם אחר. יש לזה תנאים מאוד ספציפיים, ואגב, הרב הרייץ אומר שזה מופיע בסוף השולחן ערוך. זה ההלכות האחרונות בשולחן ערוך. אז קודם כל תקיים את כל השולחן ערוך, וכשתגיע להלכות האחרונות של להגיד מוסר, נדבר. כן? תראו כמה זה רחוק, כן? ועוד הוא העיקר שגם עניין זה צריך לאמר בדרכי נועם ובדרכי שלום, זה צריך להיות בדרכי נועם ודרכי שלום, שאז הדברים מתקבלים, כן? צריך בכלל להתקבל בקלות יותר. וכפי שרואים זאת במוחש, שכשרוצים להשפיע על אנשים בכלל, ועל אחת כמה וכמה על יהודים, הרי כשהדברים נאמרים בדרכי נועם ובדרכי שלום, הם מתקבלים הרבה יותר מאשר כשהם מדברים דברים קשים ובתקיפות. ואדם חושב, אם אני אדבר קשה ובתקיפות, אז זה יתקבל. לא, ממש לא. כן? הרבי אומר, בשיחה הזאת, אני ראיתי את הסרט, שממש את הסרט, זה תמלול של הסרט. בסרט הרבי אומר שצריך לגזוז את הציפורניים ולשטוף ידיים לפני שמלטפים ילד. זאת אומרת, בכלל, לפני שאתה אומר מוסר, קודם כל, תגזוז את הציפורניים שלא חלילה תסרוט אותו ו... צריך עדינות עזויה בעניין הזה. אוקיי. וגם זה הוא אך ורק בזמנים מיוחדים ובמצבים מיוחדים, וכמו שכתוב, חוסך שבטו שונא בנו. זאת אומרת, שמדובר בחינוך של ילדים, וגם זה לא בדרך של שלילה, לא להגיד להם מה לא לעשות, אלא להגיד להם מה כן לעשות. יש לזה תנאים מאוד מאוד מיוחדים ומאוד ספציפיים, כן? שזה עניין של חינוך, אז כן צריך להגיד מוסר או תוכחה, אבל צריך לדעת איך להגיד את זה. הרבם אומר שאסור לקעוס באמת. גם אם אתה רוצה להראות פנים זועפות לבן, לילד, כי הוא עשה משהו ממש לא בסדר, אסור לך לכעוס באמת. אתה צריך רק לעשות כאילו פרצוף כועס. אבל והילד ידע שזה כאילו, כי ילד אי אפשר לרמות, אז הוא ידע שזה כאילו וכולו. אוקיי. והעניין הוא, שזה עניין של חינוך, זה משהו שהוא באמת מובטח שעושים את זה מאהבה. זה מובטח באמת שאבא אוהב את בנו, ולכן אפשר לעשות את המקום הזה. ועניין זה הוא אך ורק ביחידי סגולה, ועוד בעיקר שגם עניין זה צריך להיאמר בדרכי נועם ודרכי שלום. אפשר לשים צדקה פה, בוא, אתה רואה? תסתכל מאחוריך? תודה. בדרכי נועם ובדרכי שלום, שאז הדברים מתקבלים, אוקיי. שמזה מובן שכל העניין של שבטו, שזה עניין של מוסר וסור מרע, הוא אך ורק שיחסו עם הזולת הוא באופן של אב ובן. רק מתי שהמערכת יחסים בינך לבין הבן אדם השני שאתה אומר אותה מוסר, זה כמו מערכת יחסים של אבא ובן. זה דבר לא פשוט, כן? אבל ברוב הזמנים, הרי יחסו עם הזולת צריך להיות בהשוואה. צריך להיות שוויון, אתה צריך לבוא מאותו קו פתיחה, לא להתנסות עליו. ולא להרגיש חכם גדול עם ענייני מוסר.
כיוון ששניהם הם חלק אלוקם ממעל ממש, וממילא מובן שגם החילוקים בין האבא והבן והנכד מתבטלים ברוב הזמן, כיוון שהם כולם חלק אלוקה ממעל ממש. אוקיי, אנחנו לקראת סיום. אני אשמח שיפתחו לכם את המיקרופון לשאלות, או למי שיש שאלות שיכתוב פה. ובינתיים אני רק אגיד ששבוע הבא בעזרת השם יום רביעי, אנחנו הולכים, שבוע הבא יום רביעי, לא שבוע הבא, השבוע יום רביעי אנחנו הולכים לעשות את החלק השני של השיחה הזאת, שזה מדהים מדהים מדהים. אנחנו הולכים לדבר על מחצית השקל ועל התכלס, דברים מדהימים על ארץ ישראל ועל המעלה של ארץ ישראל, והמון דברים מדהימים ומיוחדים בעזרת השם ביום רביעי. אנחנו עוצרים פה.